לנו דוקטור אדי כהן, מומחה לעולם מזרחן, מומחה לעולם הערבי, מומחה לרשתות חברתיות של ערבים. מה אומרים על העסקה הזאת? מה אומרים על הפסקת האש הזאת? מה אומרים על ישראל? האם רואים את זה כבערכה, את המוכנות הישראלית לשלם בימי הפסקת אש ובאסירים תמורת החטופים, או שזה מעיד מבחינתם על חולשה? אז קודם כל, אני נמצא ברשתות החברתיות, ומה שאני שומע שם, גם מהזאתים וגם מהעולם הערבי, שונה לגמרי מה שאני שומע באולפנים כאן. כן. קודם כל, חייבים לדעת את התמונה המלאה. אני לפעמים גם, ברוב המקרים, מזדהה בתור מישהו לא יהודי, ולא, אלא בתור מישהו לבנוני או סורי. אז אני מקבל את התמונה האמיתית שם. קודם כל, מספר אחד, מי שמנהל את המלחמה זה לא סינואר, מוחמד דף. הוא שמנהל את הסינואר זה מספר שתיים. אבל מוחמד דף הוא שמנהל את כל הקרקס. הם אומרים שהוא מנהל הקרקס. מבחינת העזתים, אני מדבר איתם, אני שואל אותם שאלות. זה אחד. שתיים, מדובר מבחינתם מלחמת שחרור. וזאת תחנה ראשונה. אוקיי, לא הצלחנו כל כך, אבל נמשיך. תהיה עוד תחנה. זה מלחמת שחרור. מה התחנה הבאה שהם חושבים עליה? מה הכוונה? בסוף הפסקת האש הם רואים איזושהי דרך... רק אנחנו חושבים, ואני מקווה שכן, שחמאס התמוטט. מבחינתם אנחנו ביקשנו את הפסקת אש. מבחינתם ישראל שוב נכנעה. הרי יש להם את ההיסטוריה של הסבבים. כן. סבב, חודש, כי נותנים להם קצת, ואחר כך אנחנו מוותרים. והם חושבים שגם הפעם אנחנו נוותר. כלומר, זה המחשבה. זאת אומרת, עבור, אני אקרא לזה... הצעירים של עזה. אקרא לזה, זה בעזה. הצעירים של עזה, מה כן. מה קורה בשאר העולם הערבי? בעולם הערבי, בעיקר במפרץ, חוץ מקטר, כולם, לא כולם, 70% נגד חמאס, נגד כל מה שעשו. אומרים, עשיתם מלחמה, הרקתם 15 אלף איש כדי לשחרר 200 איש, לא רואים את ההיגיון. שם אנשים חושבים... אבל לא הבנתי, בעזה זה כולם ככה? יכול להיות שהם מפחדים לדבר? יכול להיות... מה, אין בעזה קולות שאומרות, תראה מה עשיתם לנו, הכל הרסתם. תראה, ברשתות... עזה נראית כמו דרזדן. ברשתות יש יותר צעירים, אז אני לא מדבר עם המבוגרים, אבל אני רואה גם סרטונים, לפעמים המבוגרים מקללים את חמאס. לא, אין ספק שכן, המבוגרים מבינים שזה, שהביאו חורבן, שחמאס הביא חורבן על עזה, אין ספק. אוקיי. עכשיו, אתה אומר, ובמפרציות יש יותר כעס על חמאס, גם במפרציות גם מפחדים מהאחים המוסלמים, והחמאס הם... לא, לא מפחדים, הם נותנים להם בראש. לא מפחדים בעולם הערבי, לא כמונו. כן. אנחנו... היום קרה משהו חשוב. אסמאעיל הנייה ביקש מהערבים שיעזרו לו כספית. כן. וכל המפרץ נתנו לו בראש. למה? אתה מודה לאיראן, ואתה מבקש כסף מאיתנו. לך תבקש מטורקיה ומאיראן כסף. זה מה שאמרו לו. זה מה שהיה היום בבוקר. הגולשים, האנשים בעצמם. אנשים מזדהים, עיתונאים, אקדמאים, כלומר... לא מתביישים להגיד שהם... לא, ואני מופתע לטובה, דרך אגב. מופתע לטובה, זה מעניין. כן, דבורי. אותי מעניין מה קורה בלבנון. הרי בלבנון יש את הצד הנוצרי. נגיע לזה, חכה שיסיים. יש את הצד הנוצרי, בירות שהיא יותר מפותחת, והם יושבים על חבית של חומר נפץ, כי הם מרחק של החלטה. של ראש הממשלה ושר הביטחון, להפציץ את בירות ולשטח אותה. יש לי מידע, אז יש לי מידע חדש. איך מסתכלים על הדבר? אז יש לי מידע חדש. היום חזרו 50,000 אנשים שברחו מהצפון. לדרום. כן, ברחו מהדרום. ופגשו את אנשי מס הרכוש של חיזבאללה. וחיזבאללה עכשיו בלחץ, הוא צריך להוציא כספים. האנשים האלה ראו פעם בפעם הראשונה בימים אלה את הבתים שלהם, והם בלחץ, ואני שומע עוד, הם לא רוצים, הם חוששים, אומרים, מה יקרה עוד יומיים? ומה אומרים להם בחיזבאללה? אני לא יודע מה חיזבאללה אומרים, אבל חיזבאללה לא רוצה את המלחמה, מה היקף ההרס שנגרם שם, זה משמעותי או שזה זניח? שנייה, חברים, אנחנו נחזור לבנון. אבל לפני שאנחנו חוזרים ללבנון, אני רוצה לראות לכם שני אינסרטים. קודם כל, כהן אומר על הצפון. הלוחמים מבצעים עבודה מצוינת. התוצאה של העניין הזה היא פגיעה והריגה של למעלה מ-100 מחבלי חיזבאללה לאורך התקופה, והשגה של כוחות חיזבאללה מגזרת החזית אחורה אל עומק השטח. התוצאות האלה הן תוצאות מאוד מרשימות. החיבור של כל ההישגים הטקטיים האלה יתורגם למצב שונה שיאפשר בהמשך את חזרתם של התושבים בתנאים אחרים לגמרי מכפי שפתחנו את המערכה הזו.
מאוד אופטימי, גלנט, בוא נשמע מה אומר ראש מועצה אזורית מתי אשר על הדברים הללו. אני זוהם על דבריו של שר הביטחון יואב גלנט. אנחנו לא קונים את ספירת ההרגעה מנאומו אמש. לא נחזיר את תושבינו להיות מטווח ברווזים בידי חיזבאללה. אם שר הביטחון חושב שתושבי הצפון יהיו סיפור חוזר של בארי או כפר עזה, הוא טועה. ילדינו לא יהיו בשר תותחים. אנחנו דורשים מממשלת ישראל להרחיק את החיזבאללה מעבר לנהר הליטני, והם לא יחזרו לבתיהם כדי להיות מגן אנושי בשדה קטל. אדי, דוקטור כהן, תראה, כן. אומר השר גלנט, הנה, התרענו, הם זזו אחורה. 100 הרוגים יש להם כבר. כמה החיזבאללה מוטרד מישראל, כמה הוא מורתע? תראה, יותר מ-80 הרוגים באופן רשמי. זה הלוויות, זה כסף, זה פנסיה לאלה שנהרגים, יש להם, דרך אגב, גם כרטיס חבר, יש להם כרטיס נור, זה כסף, זה, כל הכסף אין לו חיזבאללה. אז באמת זה מעמסה. יחד עם זאת, הוא לא יפסיק את המלחמה עד שאנחנו לא נפסיק בעזה. אני אומר לך, אני יכול להתחייב, הוא לא יפסיק, הוא ישאיר אותנו על אש נמוכה, הוא ימשיך. אבל נשאל אותך, אנחנו, הרי מה מדאיג את התושבים בשטולה ובמטולה וביישובים על יושבי גדר? שיכנסו להם כמו יכנסו כוח הדואן, עם ה, גם כן, יותר טובים מהנוקבות, ויעשו את אותו טבח ביישובים ה, ואנחנו יודעים שזה אחת מהתוכניות שלהם. זה כבר... אז מה, אז אתה, אם אתה לא מרחיק אותם, הם יושבים לך על, על, על הגרון. זה כבר צבאי ולא פרשנות שלי, זה כבר... אנחנו צריכים הנה, להיות רגע, מוכנים. הנה, רגע, שנייה, אני מתנצל. מטור... שלנו צריך להיות ערוך בכל הגבולות, גם ביהודה ושומרון, וגם בלבנון, וגם בעזה, בכל מקום. זה לא שאלה, יש לנו אויבים אכזרים, כבר ראינו, חווינו, וכן, יכול להיות שחיזבאללה ישלח את האנשים שלו, או אנשי חמאס, הרי יש חמאס לנד כבר ב... כן, אבל אתה לא מצפה לאיזה שולח חוליה, שתי חוליות. אתה מדבר על חיזבאללה, השאלה עם חיזבאללה, אני מדבר איתך כמי שמומחה ללבנון. כמה חיזבאללה, בסוף, יותר מחויב למולות באיראן, או לעדה שלו השיעית בלבנון? קודם כל, אם רצה חיזבאללה היה עושה את זה בשמיני באוקטובר, ואז היינו מקבלים על הראש, באמת, גם בצפון. אז שנהיה... זה לא קרה. לא קרה. למה? כי הוא לא ידע על התוכנית של חמאס? יש דיסאינפורמציה, לא רצה, לא ידע, יש דיסאינפורמציה, אף אחד לא יודע, אולי אצלנו במודיעין יודעים, אבל אני לא יודע. בקשר ל... אצל השיעים זה לא כמו הסונים. יש המנהיג העליון, הוא נותן את ההוראה. תוך כדי, אני מספר, אני מתאר פה מסוק. צהלי, מנחית את הנוחת באיכילוב, במנחת באיכילוב, ובו החטופים. שאלת שאלה, מנהיג העליון עלי חמינאי, כן. אם הוא, השיעים לא כמו סונים, אם המנהיג העליון נותן את ההוראה, אז הוא יבצע, הוא לא ישאל אפילו, כן, יגיד לו, תעשה, הוא יעשה, בלי שאלות. בלי שאלות, גם אם זה החרבת לבנון. זה השיעים. מוכן להקריב, הקריב כבר פעם אחת נכון. את לבנון ב-2006. אבל אמר שהוא טעה, והוא בעצמו אמר, כן. אז הוא יכול גם להגיד אותו דבר. כן. שמע, אני רואה... עכשיו, בשבוע הראשון למלחמה יצא לתקשורת באלג'זירה, והכין את הפלסטינים. אמר להם, הווייטנאמים הקריבו מיליונים, הרוסים הקריבו. אתם, הפלסטינים, תקריבו למלחמת השחרור. הכין אותם כבר. אז כל, יש כאלה שהם מוכנים למות. אפרופו... חלד משל הוא מולטי, הוא ביליונר. חמש מיליון, על פי פורס. 5 מיליארד... דולר הוא שווה, והוא קורא לבני עמו להקריב את עצמו. בדיוק. מדהים. למה אתה לא מקריב? מהג'קוזי הוא קורא לך. הראל, אבל זה מביא אותנו... לא תתחילו לצאת. מה למוסד? הם רואים אותנו, נכון? חנזיר, תגיד. הנה, חלד משל, אתה חנזיר. אין תחזיר. אתה כאילו, אתה משתין על העם שלך. עכשיו, אני רוצה לשאול את אדי מה. אבל לא תמיהה? מה? מה עם המוסד? כאילו, התפקיד שלו זה רק לשחרר שבועים בעסקאות? לא יודע, נהיינו חברים של קטה. אתה לא מצפה באמת את זה, אבל אני רוצה לשאול את אדי משהו. אני דווקא מצפה לגמרי. רק מה שאמר, עכשיו יצטטו, ערוץ 14, חלד משל, לא יגידו את זה גם. יגיד, הנה, אני אומר, אני גאה להגיד את זה, האיש הזה, זה מעיד, מה קורה, זה מדינות ערב. העשירים, כאילו, הם לא רואים את ה... איך הוא אמר שם מוסא אבו מרזוק? שהאום ידאג לעזתים. יבנה להם מקלטים. אוקיי, המלחמה שלהם היא הרבה יותר גדולה מרק עזה. אני רוצה לשאול את אדי, כמה... אתם לא רוצים חליבה, אתם לא רוצים שאני אגן על זה. רק שאלה שמטרידה אותי לגבי קטר. כמה... חמאס קטר, אותו דבר. חמאס קטר, בדיוק. האם האמריקאים מפספסים פה את האירוע הזה, שהם מאפשרים לקטר לנהל פה את המסע ומתן? האם הם לא מבינים שזה ימשיך וימשיך וימשיך והמעגל הזה לא יסתיים? אני מבחינתי מסמנת את קטר
כמטרה הבאה. רוצה שאני אגלה... אתה יודע שמי ששומר על חלד משעל, זה חברת אמריקאית, הבדיגארד שלו אמריקאי, הבסיס של ארצות הברית, הכי אחד גדול. הבסיסים הכי גדול בעולם, נמצא 10 דקות מרשת אל-ג'זירה, האמריקאים משחקים משחק כפול, אינטרס, כסף, וזה ברור. משולש, לא אוקיי, כפול. אוקיי, אוקיי. שנייה, יש לנו את מיר יונה, באיכילו ומשפחת קלדרון, אחרי זה אני אתייחס למה שאתה אמרת, כי זה כל כך מצחיק. מי שהכניס את האחים המוסלמים ואת קטר, ל-DNA של הפוליטיקה, היו האמריקאים אחרי 9-11, שהם נטשו את הסעודים והלכו לקטרים ופגשו את יוסף קרדאווי, וגם ממשל בוש הכריח את ישראל לתת לחמאס להשתתף בבחירות. לא ממשל אובמה, ממשל בוש.